אנחנו ממשיכים היום, אחים ואחיות יקרים, את הלימוד שלנו בנבואה של גוג ומגוג. אותה מלחמה שלעניות דעתי היא האירוע הבא הגדול שעומד להתרחש. אנחנו נמצאים ביחזקאל למד ח', והיום נדבר על איך תתחיל המלחמה הזאת, מה מגלה לנו פה דבר אדוני. בפסוק 4, יחזקאל פרק 38, פרק למד ח', פסוק 4, כתוב ככה: ושובבתיך ונתתי חכים בלחייך, והוצאתי אותך ואת כל חייליך, סוסים ופרשים, לבושי מכלול, כולם קהל רב, צינה ומגן, תופסי חרבות כולם. אלוהים מדבר פה על זה שהוא ימשוך, יוציא החוצה את אותו גוג שמגיע מארץ הצפון, מהצפון הרחוק, מירכתי צפון, רוסיה של היום. הוא אומר, אני אשים חכים בלחייך. חכים היו כמו טבעות שהיו תוקעים בלחיים של שבועים. זה מאוד אכזרי. היו שמים את הטבעות האלה בלחי, היו קושרים אותם עם שרשראות, וככה היו מובילים אותם בשבי לגלות. צריכים ללכת אחד אחרי השני, וזה כמו שור ששמים לו באף את הטבעת הזאת, וכשהם מושכים אותו הוא פשוט הולך לאן שמושכים אותו, כן? אפשר לשלוט בו בכזו צורה. ואלוהים אומר, אני הולך לשים חכים בלחייך, כלומר, אני הולך למשוך אותך, לאלץ אותך לצאת. לדעתי, להבנתי, הולך להתרחש משהו, יהיה איזשהו אירוע שיתרחש. יכול להיות בסוריה, יכול להיות הפלת מטוס רוסי. אתם יודעים שהמטוסים הרוסיים פעילים בשמי סוריה, וגם המטוסים שלנו, של ישראל, הייתה רגישות רבה מאוד וסכנה ומתח שלא ייווצר מצב שמטוסים שלנו מתנגשים עם מטוסים רוסיים ואנחנו מפילים אותם או הם מפילים אותנו. יש להם גם טילים נגד מטוסים מאוד משוכללים, מערכת נונמם. ולכן ראש ממשלתנו ביבי היה במוסקבה ונפגש עם פוטין מספר פעמים יחד עם אנשי צבא כדי לסכם את כל התאומים האלה. המתיחות היא רבה. אנחנו יודעים מקרה אחד שבהם טילי נונמם סורים הפילו מטוס רוסי והאשימו אותנו בכל המקרה הזה, ונוצרה מתיחות רבה, יש רגישות רבה. היה גם מטוס רוסי שהופעל על ידי טורקיה, וגם זה הביא למתיחות בין רוסיה לטורקיה. אבל לא היו שם אינטרסים להיכנס למלחמה ביניהם, והדברים בסופו של דבר הסתדרו. אבל יכול להיות שיווצר איזשהו אירוע, משהו, אני לא יודע מה, שזה יהיה כמו התחלה של כדור שלג, שמתחיל להתגלגל קטן, וככל שהוא מתגלגל במורד ההר, הוא תופץ גודל ותאוצה, וזה הולך להתפתח לאותה מלחמה שנקראת גוג ומגוג. בפסוק 10 אבל אנחנו רואים, אותו פרק למד ח', פסוק 10, למרות כל העניין הזה שאלוהים כאילו מושך אותו, יחד עם זה ובמקביל לזה, יש לו מחשבות רעות לאותו מנהיג. אני מקריא, כה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבבך וחשבת מחשבת רעה. מה המחשבה? ואמרת, אלה על ארץ פרזות, אבו השוקטים יושבי לבטח, כולם יושבים בעין חומה ובריח, ודלתיים אין להם לשלול שלל ולבוז בז וכו'. אז מצד אחד אלוהים הולך למשוך אותו, מצד שני יש לו איזה שהם תוכניות, יש לו איזה שחשק רצון לשלול את השלל. הוא פוזל לכיוון של הארץ המפותחת, המוצלחת, המשוכללת, המתקדמת הזאת, ארץ ישראל, ורוצה להגיע לשם. אז יש לו מחשבות רעות, ועם המחשבות האלה זה מרמז על כך שיש פה הסתרה, יש פה מזימות שמצד אחד מציבים פנים של ידידות וכולי, אבל מאחורי הקלעים יש פה תוכניות להפתיע. ושימו לב עוד פעם לתיאורים של הערים שלנו בפסוק 11, יושבים לבטח בעין חומה ובריח ודלתיים אין להם. כן, שווה להזכיר את זה שזה פרט אחד שתואם מאוד את המציאות של היום, שבהם ערים הם ללא חומה וללא שערים וללא בריחים.
למה אלוהים עושה את זה? גם את זה הוא מגלה לנו. ואנחנו ממשיכים להקריא עכשיו מפסוק 14, פרק למד ח' פסוק 14. לכן הנבא בן אדם ואמרת לגוקו, אמר אדוני אלוהים, הלא ביום ההוא בשבט עמי ישראל לבטח תדע, ובאת ממקומך מירכתי צפון, אתה ועמים רבים איתך, רוכבי סוסים כולם, קהל גדול וחיל רב. ועלית על עמי ישראל כענן לחסות הארץ, באחרית הימים תהיה, והביאותיך על ארצי, למען דעת הגויים אותי, בהיקדשי בך לעיניהם גוג. אז הם מגיעים עם כל העוצמה הצבאית, וכל פעם גם כן זה מתואר כענן, מכיוון שהיום יש את כל המטוסים. אני יכול לדמיין לעצמי מאות מטוסים ממריאים ונמצאים בדרכם לפה. צבא גדול, מצויד היטב, חיל רב. למה אלוהים עושה את זה? למה הוא מביא אותם לפה? למען, הוא אומר, למען דעת הגויים אותי בהיקדשי בך לעיניהם גוג. בהמשך אנחנו נראה שאלוהים משמיד את גוג על הרי ישראל. הניצחון יהיה אדיר, כביר. אנחנו נלחם, אבל גם אלוהים ילחם לנו. ולצורך זה אני ארחיב מזכריה פרק י"ב. אבל הניצחון יהיה כזה גדול, זה יהיה ברור שיש לנו פה עוד נס, נס גדול. אני נזכר במלחמת ששת הימים, שזה היה נס בפני עצמו, שהשאיר הרצאות רבות פעורי פה. נס גם כן מאוד, שריגש אותנו מאוד והדהים את העולם, היה מבצע אנטבה, מרחק של 3,000 קילומטר מהבית. שצהל משחרר את החטופים שישבו שם באוגנדה, בטרמינל באנטבה. אבל הפעם יהיה מדובר על נס בסדר גודל שהעולם לא ראה. גוג ומגוג יושמד על ערי ישראל, כפי שאנחנו נראה בהמשך. אז כל זה כאמור מתרחש, פה אנחנו קוראים באחרית הימים, כבר דיברנו על אחרית השנים, אחרית הימים, בעצם אלה מושגים פחות או יותר מקבילים לתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה. ועוד דבר שכדאי לשים אליו לב, זה שזו נבואה שניתנה מימי קדם. זה אנחנו עכשיו רואים בפסוק 17, אני ממשיך, פרק למד ח', פסוק 17. כה אמר אדוני אלוהים, האתה הוא אשר דיברתי מימים קדמונים ביד עבדי נביאי ישראל, הנביאים בימים ההם שנים להביא אותך עליהם? כן? ואכן התשובה כמובן היא כן. יחזקאל ניבא לפני 2500 שנה, והדבר הזה מתגשם עכשיו בקרוב, בעתיד. דבר אדוני הוא אקטואלי, הנבואה היא אמת. ומי שעדיין לא מבין את זה ולא מפנים את זה, הוא יראה את המלחמה הזאת מתרגשת, מתרחשת, פורצת. ואולי אז אלה ששומעים, מקשיבים היום, והם סקפטיים ולא מאמינים, אולי אז כן תאמינו שהתנ"ך הוא נכון, הוא רלוונטי. אפשר לסמוך עליו ב-100%. יש אלוהים בשמיים, אלוהי ישראל חי וקיים. הוא גילה את זה לנביאים, הרי לא הייתה שום אפשרות ליחזקאל ולנביאים אחרים לבוא ולתת את הנבואות האלה מהידע שלהם, מהאינטליגנציה שלהם. זה רק דבר שאלוהים גילה. אני יוצא רגע פה, ואנחנו נמשיך בעזרת האל מחר. שאדון יברך אתכם היום הזה. שלום, שלום.